שיהיה ברור, אני לא בחדר שלי, אני סתם חזרתי הרגע מבית ספר, אבל שמתי לב לכמה דברים מוזרים שיש לי בערוץ. לדוגמה, זה שאין לי צופים 13 עד 17, יש לי 18 עד 24, 25 עד 34, 35 עד 44, ו-45 עד 54. אז תרשמו תגובות באיזה גיל את... אני לא יודע אם לעבור כבר לסרטוני פוק. תגובות האמת זה לא כזה מפתיע אותי, כי יש יותר סחרים בעולם, ואם אני לא טועה בישראל יש יותר סחרים מנקבות. זה כיף. רשום שכמה אנשים משתמשים בכתוביות של רוסית. מה? למה? אני ערוץ ישראלי. וגם 0.5% מהאנשים שצופים בי הם באמת רשומים. תחצו על כפתור הצו, הוא לא ילחץ על עצמו. ברצינות, אתם קולטים שאם יש לי נגיד 200 סאבים, אז בחישוב מהיר, אם כל האנשים שצופים בי יעשו לי סאב, אז זה אומר שיהיה לי... זה אומר שיהיה לי 40,000 סאבים. אני לא בטוח בכלל על החישוב הזה כי עשיתי אותו בכמה שניות, אבל בוא נעבור למוזר. מן הסתם שיש לי צופים בישראל, אבל מתברר שיש לי גם צופים מפאקינג צרפת. יש לי 14% מהצופים שלהם בכלל צרפתים. יש לי גם איטליה, בלגיה, גרמניה, טורקיה וקנדה. סרטונים הרגילים יש רק ישראלים, אבל בשוט יש לי צרפתים, איטלקים, בלגים, גרמנים, טורקים וקנדים. מה? ובסך הכל, בכל הזמנים היו לי לבנונים, אם אתם יודעים מה שתספרו לי. צרפתים, איטלקים, גרמנים, קזחסטנים, טורקים, יוונים, תאילנדים, קוריאנים. צפון קוריאה או דרום קוריאה? איפה אסור לעשות שום דבר? בצפון קוריאה או בדרום קוריאה? אני מניח שבצפון קוריאה, כי לא היינו נותנים לצפות בערוץ ישראלי בצפון קוריאה. כאילו במקום שבו יש דיקטטורה, וואו. לכל הלבנונים, צרפתים, איטלקים, גרמנים, קזחסטנים, טורקים, יוונים, תאילנדים וקוריאנים. אני רוצה שישימו לב לזה. אני רוצה שתעשו סאב.